אוקיי, אז בשיעור הקודם הכרנו, ניסחנו מודל לחלקיק ספוח על פני האלקטרודה. שוב, אני רק אצטט את ההמילטוניאן. אוקיי. ועכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות זה מכניקה קוונטית, על הדינמיקה קוונטית, על ההמילטוניאן הזה. באופן יותר ספציפי, אנחנו נשים את האלקטרון שלנו על האדסורבייט, על המולקולה הספוכה, ונעקוב אחרי הדינמיקה. דבר אחד חשוב שאנחנו נניח, זה שהאלקטרודה שלנו ריקה. בבקשה. אנחנו נניח שיש לנו בעצם תנועה של חלקיק אחד, אלקטרון לצורך העניין. שב-T שווה 0, אני מצייר פה איזה פונקציית גל ייצוגית כזאת. ב-T שווה 0 יושב על אתר מספר 0 ומתקדם לתוך האלקטרודה. המשימה שלנו זה לראות, אז זה כאמור מודל שלא מניח, זאת אומרת לא תלוי בהתפלגות פרמי, בטמפרטורה. המודל הדינמי הוא בשלב ראשון של חלקיק שיכול להתפזר לו כאוות נפשו לתוך האלקטרודה. והשאלה המרכזית שאנחנו רוצים לשאול זה מתי, באיזה תנאים זה הופך לתהליך קצב. ובמה תלוי הקצב הזה. אז אנחנו רוצים בעצם לפתור את משוואת שרדינגר התלויה בזמן. כאשר תנאי ההתחלה למעשה פי אפס. עכשיו, יש לנו בסיס שלם במודל שלנו, זה הבסיס של כל הפונקציות פסאי אל והפונקציה פסאי פי אפס. בכל רגע נתון אפשר לפרוס את המצב, את פונקציית הגל לאותו חלקיק כצירוף לינארי. כן, בכל רגע יש לנו סופר פוזיציה או צירוף לינארי של פי אפס וכל הפסאי אלים, אם מקדמים תלויים בזמן. זו הצורה הכללית ביותר של הפתרון. פתרון פרטי כמובן יכיל את התלות המפורשת בזמן של כל המקדמים. נתחיל מהמקרה הפשוט ביותר, שבו התחלנו מהתנאי ההתחלה הזה ואין צימוד. או במילים אחרות, גמא שווה 0. כן, אנחנו לוקחים בהמילטוניאן שלנו, ומאפסים את הצימוד בין המולקולה לאלקטרודה. גמא שווה 0. בואו לפני שנעשה את זה, רק נציב את הצורה המפורשת של פסאי לתוך משוואת שרדינגר. אז יש לנו כאן סכום על
כפי אפס ועוד. סכום על כל L שווה להמילטוניאן. אוקיי, אז זה בעצם כללי, ועכשיו אני רוצה להתמקד בגמא שווה 0. אני רוצה לשאול את עצמי בעצם, איך משתנה A0 של T בזמן? זו שאלה פשוטה. ב-T שווה 0 הוא היה 1. כן, אפשר לכתוב את זה ככה. A0 בזמן 0 שווה 1, ו-AL בזמן 0 שווה 0 לכל L. אז ב-T שווה 0, E0 היה 1, הזרקתי את האלקטרון לאדזורבית, איך הוא משתנה בזמן? איך אני חושב? אני אפעיל על פסאי של T משמאל, פי 0 כזה. מה זה ייתן? זה ייתן כאן 1, זאת אומרת זה ייתן את A0, וכאן מה זה ייתן? 0. כאן זה ייתן 0, כי מצב האלקטרודה אורתוגונלי לכל אחד מהמצבים הלוקליים, ככה הגדרנו אותו. כל פסאי L הוא צירוף לינארי במרחב של המצבים הלוקליים, לכן A0 אורתוגונלי לכל פסאי L. אז להפעיל משמאל על פונקציית הגל הזאת, שזה פונקציית הגל הכללית, את פי 0, בדיוק ייתן את A0 של T. בסדר? אז עכשיו מה שאני הולך לעשות, אני רוצה משוואת תנועה, אז אני אפעיל את פי 0 על משוואת שרדינגר התלויה בזמן. אני אמחוק את זה פה רק למען הסדר. אנחנו נפעיל את A0 פה. את פי 0 פה. אז IH בר D ל-DT A0T. כן, זה מה שישאר לנו על ידי הפעלת פי 0 כאן. זה כאמור 0. שווה למה? ל-A0H פי 0. בואו נסתכל על H. מה יקרה ל-H אם נפעיל עליו משמאל פי 0? פה נקבל פשוט את פי 0, כפול E 0. כאן נקבל 0, כי פי 0 אורתוגונלי לכל פסאי L. נחזור לשם. אז האיבר הראשון ייתן לנו A0, פי 0, פי 0, פי 0 זה בעצם 1, סליחה, מצטער, E0 כפול A0, זה האיבר הראשון. מה האיבר הזה ייתן לנו? צריך להסתכל עכשיו שוב על פי 0 שפועל על A שפועל על פסאי L, פי 0 על פסאי L אורתוגונלי, על זה כבר דיברנו, ואם אין לנו צימוד, אם גמא שווה 0, זה כל מה שיש. בקיצור, עשינו פה הרבה עבודה, אבל המשוואה היא מאוד פשוטה, למעשה יש לנו רק אתר אחד במשחק, זאת משוואת שרדינגר לאכלוס של אתר המולקולה, כשיש רק אתר אחד של המולקולה. הפתרון של המשוואה הדיפרנציאלית הזאת, הוא זה. נכון? תבדקו על ידי גזירה. המשמעות היא ברורה. אם אין צימוד לאלקטרודה, AFST בערך מוחלט בריבוע, שזה האכלוס התלוי בזמן, נשאר קבוע. בכל זמן. זה בגלל ש-A0 בזמן 0 הוא 1, כך בחרנו. במילים אחרות לא קורה כלום, הכל בסדר, הזרקנו אלקטרון לאתר מולקולרי שלא מחובר לכלום, הוא נשאר שם. הוא צובר פאזה בגלל הפאזה הטריוויאלית שתלויה בזמן,
כאמפליטודת הסתברות, אבל ההסתברות לא משתנה, היא סטציונרית, ואין לנו שום דינמיקה. אז מה שאנחנו רוצים לעשות, כמובן, זה עכשיו להדליק צימוד אל האלקטרודה, לאפשר לחלקיק שלנו דינמיקה לתוך האלקטרודה. בשיעור הבא, זאת אומרת, בשבוע הבא, אני אראה לכם סימולציות קצת של הדברים האלה. היום נעשה טיפול אנליטי, קצת טכני, אבל זה מה שנעשה היום. אז כשאנחנו מדליקים צימוד, השאלה היא, האם באמת נראה שינוי? מה יהיה השינוי? כמה זמן לוקח לאלקטרון לעבור לאלקטרודה? לאן הוא עובר? והאם זה תהליך קצב? האם נכון לקרב את מה שקורה כתהליך קצב? האם יש סקלת זמנים אחת לבעיה, שזה מה שמאפיין תהליכים מסדר ראשון, דעיכה, דעיכה עם איזשהו קבוע קצב, או שמתקבלת דינמיקה הרבה יותר מורכבת? אז אנחנו נראה שזה תלוי, ונראה במה זה תלוי, וננתח. אבל היום כאמור נעשה את הטיפול האנליטי עד הסוף, עד הגבול שבו זה באמת נותן תהליך קצב. אוקיי, אז נתחיל פתרון כללי למשוואת שרדינגר. נעשה את זה פה. עם צימוד, עם גמא שונה מאפס. אז אני פשוט מציב בעצם את הביטוי הכללי לפסאי של T לתוך המשוואה שוב, יכול להיות שעשינו את זה כבר לא כך משנה. כן, זה הנגזרת בזמן של הסכום של הסופרפוזיציה של פי אפס וכל הפסאי אלים. וזה שווה ל-H על הסופרפוזיציה. אוקיי. והמשימה הראשונה היא לקבל את אותה משוואה שקיבלנו קודם לאדזורבט, בהיעדר צימוד, אבל עם צימוד. כלומר, נפעיל פי אפס משמאל, אנחנו יודעים כבר שנקבל משוואה ל-D ל-DT של A אפס. שוב, אני חוזר למה. פי אפס עם פי אפס ייתן אחד, פי אפס עם כל אחד מפסאי L ייתן אפס. אז בצד שמאל, באגף שמאל, נקבל פשוט נגזרת של A אפס T. עד כדי ה-H בר, יש לנו AFST נקודה, בסדר? אני אשתמש בנקודה בשביל נגזרת בזמן לפעמים, זה נוח. זה באגף שמאל. לגבי אגף ימין, שוב, מפעילים פה פי 0, אז נשאר לנו A0, ויש לנו את פי 0, H עם פי 0. צריך ללכת להמילטוניאן. פי 0, H עם פי 0, זה ייתן 0, כי פי 0 אורתוגונלי לכל הפסאי L. זה ייתן לנו E0 כפול 1, ויהיה לנו צימוד. אז קודם כל נרשום את האיבר של ה-E0 כפול 1. זה האיבר שהיה לנו גם קודם. ועכשיו הצימוד. אז פי 0 מהאיבר הזה נקבל סכום על L, גם ה-L הדבר הזה. פי 0, פי 0 ייתן משהו פה לרגע שכחנו את פסאי. כן, אוקיי. פי אפס משמאל, פסאי של T, פסאי L, סליחה. רגע, אני מבולבל שנייה. אוקיי. כדי להיות, כדי שלא גם אתם תתבלבלו, בואו בהמילטוניה נחליף את אינדקס הסכימה כאן ל-L פסיק. כן, זה רק אינדקס סכימה, נוח לי לשנות אותו.
ועכשיו, אני חוזר לכאן, אנחנו רוצים לבנות את הדבר הזה, נעשה את זה יותר לאט. סכום על L, ALT, וכאן יישב פי 0, H, פסי L. בסדר? נעשה את זה יותר לאט. זה האיבר שאנחנו רוצים עכשיו לחלץ מהמילטוניאן. את הסנדוויץ' בין פי 0 משמאל לפסי L מימין. אוקיי. מה האיבר הזה ייתן? יש לנו שני איברים לדון בהם, ב-H. כאן אם נשים פסי L מימין, L L פסיק נותן לנו דלתא, ישרוד רק L פסיק ששווה ל-L, אוקיי? משמאל יש לנו את פי 0, פי 0 ופי 0 ייתן 1, ואני יכול לראות מכל הסכום הזה יישאר לנו גמא, פי 1 פסי L, או במילים אחרות, זה שווה לגמא, פי 1 פסי L. לפחות התרומה של האיבר הראשון. מה קורה באיבר השני? אני רוצה להעיז. אם נשים פה פסי L משמאל, סליחה, מימין, 0. זה ייתן 0. גם משמאל, פי 0 אורתוגונלי לכל פסי L, לכן האיבר הזה לא יתרום. בסדר, כך שמכל המילטוניאן, מה שנשאר לנו משוואת התנועה ל-A0 היא זאת, IH בר A0 נקודה T, אני פשוט מעתיק את זה נקי, זה E0A0T, שזה כמו כשאין צימוד, פלוס איבר צימוד, שנובע מהצימוד לאלקטרודה, שהוא סכום על L, גמא, סכום על כל מצבי האלקטרודה, אלמנט הצימוד אל האלקטרודה, פי 1 פסי L כפול ALT. את זאת, המשוואה הזאת אפשר להקיף במסגרת, אבל כן, אני אעשה את זה. זאת משוואה תנועה לאמפליטודת ההסתברות למצוא את האלקטרון שלנו על האדזורבייט. זה מה שיש בלי אלקטרודה, זה התוספת של האלקטרודה לפי המודל הפשוט שבנינו. אממה, בשביל לדעת איך מתנהג A0 של T, צריך לדעת את כל ה-AL'ים. אז מה שאנחנו צריכים זה גם לכתוב משוואת תנועה לכל מצב של האלקטרודה ולצמד את המשוואות. אז אם בהתחלה חישבנו את ההיטל של משוואת שרדינגר התלויה בזמן עם המילטוניאן על פי 0, עכשיו אנחנו צריכים לכפול בפי L. שוב, סליחה, פסי L. נקה משמאל, מה שנקרא, בפסי L. L מסוים. A0 ייתן לנו, זאת אומרת, האיבר הזה לא יופיע כי פסי L מסוים אורתוגונלי לכל פי 0. ומכל הסכום הזה יישאר רק ה-L המסוים. אתם רואים? יש פה שוב, נוח לחשוב על אינדקס סכימה L פסיק. אם אני מכה עכשיו משמאל בפסי L, אז רק L שווה L פסיק יישאר. אוקיי, אז בואו נעשה את זה. אז עכשיו אנחנו מכים בפסי L. וכמו שאמרנו, נעבור שוב. זה נופל, מכל הסכום יישאר רק ה-L המסוים, ומה שיהיה לנו זה IH בר דילד איתי AL מסוים. שוב נלך להמילטוניאן. זה היה אגף שמאל של המשוואה, אגף ימין. אנחנו צריכים עכשיו לקחת, בואו נרשום את זה פה בצד, פסי L מסוים, H, כן, פסי L פסיק כלשהו.
משהו עוד פעם מסתבך לי. כן, מצטער. פסאי של T. לא, זה פשוט... סליחה, אני... בואו נחזור לכאן. נעשה את זה פשוט שוב. אני צריך, זאת משוואת שרדינגר, אגף שמאל נתן לנו את זה, אגף ימין, אני צריך את פסאי, בואו נרשום את זה למלא, ואז פסאי אל מסוים, H, פי 0, A, 0, T, ועוד סכום על אל, פסאי אל מסוים, נעשה סכום על אל פסיק, H, פסאי אל פסיק, A, L, פסיק, T. אוקיי, זה מה שאנחנו צריכים. נתנצל על הבלבול. אז בואו נראה. פסאי אל H עם פי 0 בהתחלה. עכשיו ניגש להמילטוניאן ונראה איך נראה הסנדוויץ' עם פסאי אל H פי 0. האיבר הזה ייתן 0 כי אורתוגונלי לפסאי 0. האיבר הזה ייתן 0 כי אורתוגונלי לפסאי L. האיבר הזה ייתן 0 כי פסאי L פסיק אורתוגונלי לפי 0, והאיבר הזה ישרוד. הוא ייתן לנו פי 0 עם פי 0 ייתן 1, פסאי L עם 1, עם הפסאי L פסיק המתאים לו, ייתן 1, ונשאר עם גמא פסאי L פי 1. אז זה שווה גמא פסאי אל פי 1 כפול A0T. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים את האיבר הבא. האיבר הבא, למעשה צריך את המילטוניאן בין פסאי אל לפסאי אל פסיק. זה מה שאנחנו צריכים. נתחיל מזה. פסאי אל פסיק מצד אחד ייתן לנו, יברור לנו מתוך הסכום רק את אחת האנרגיות. ולא רק את אחת האנרגיות, אלא את זאת המסוימת שבה אנחנו כרגע מעוניינים, ובקיצור נקבל EL וזהו. זה EL כפול דלתא אל אל פסיק. אז התוצאה תהיה EL ALT. בואו נראה אם יש עוד דברים. פי 0, פי 0 כמובן אורתוגונלי למרחב של האלקטרודה ויתן 0. אברי הצימוד בין האלקטרודה למולקולה יתאפסו בגלל האורתוגונליות, כי פה יש לנו את פי 0 בצד הזה, פה יש את פי 0 בצד הזה, ואין תורמות נוספות. במילים אחרות, משוואת התנועה ל-AL, לאכלוס, לאמפליטודת האכלוס, את ההסתברות לאכלוס הרמה האלקטרודית L היא זאת. ואכן כצפוי, בשביל לעקוב אחרי ה-AL של T, בשביל לעקוב אחרי האכלוסים של אמפליטודת האכלוסים של כל מצבי האלקטרודה, צריך גם לדעת את מצב המולקולה, את מצב האכלוס של הרמה המולקולרית. וכמו שהזכרנו קודם, כמובן גם במשוואה לרמה המולקולרית יש צימוד לכל מצבי האלקטרודה. אז איך פותרים דבר כזה?
הדרך, אני אגיד את הדרך, וזה יהיה תרגיל שנעשה בשיעור תרגיל, אתם מוזמנים לנסות לבד גם. הדרך היא לפתור את המשוואה ל-AL של T כמשוואה לינארית אי הומוגנית. יש פה נגזרת של AL, יש פה את AL עצמו, ויש פה איבר אי הומוגני שתלוי ב-A0. פותרים את המשוואה הזאת ל-AL של T כמשוואה לינארית אי הומוגנית, ומציבים אותה, מציבים את AL המתקבל במשוואה ל-A0, מקבלים משוואה סגורה ל-A0. המשוואה תיראה כך. ושוב, זה תרגיל, יש לו שם, תרגיל מספר 4, אם אני לא טועה. אנחנו לא נעשה אותו, אלא נדלג עליו עכשיו ונקפוץ לתוצאה. של בדיוק מה שתיארתי. כן, מתקבלת משוואה סגורה לאמפליטודת האכלוס של הרמה המולקולרית, שזה מה שמעניין אותנו. הנגזרת בזמן שלה. והיא, התוצאה היא זאת. זה המשך השורה. Good news ו-bad news. קודם כל, מה שעשינו עד עכשיו הוא מדויק. המודל פשוט, אבל הדינמיקה היא מדויקת. מה ה-good news, מה ה-bad news? ה-good news זה שבמקרה הזה, המספיק פשוט, אפשר לקבל משוואה רק ל-A0. כאילו, לא מופיעים בצורה מפורשת, explicit, מקדמי הפיתוח של מצבי האלקטרודה. כן, האלקטרודה כן מופיעה פה. היא מופיעה פה דרך, הנה המידע על הפונקציות העצמיות שלה, והנה המידע על האנרגיות העצמיות שלה. כן מופיעה פה, אבל לא במפורש דרך מקדמי הפיתוח. אז זאת משוואה אינטגרו-דיפרנציאלית, סגורה, ל-A0, למקדם של הרמה המולקולרית. אז זה ה-good news. ה-bad news זה שהיא אינטגרו-דיפרנציאלית. או במילים אחרות, כדי לדעת מה הנגזרת, כדי לדעת מה הנגזרת בזמן T, צריך לדעת את ההיסטוריה. אוקיי, כדי לדעת מה הנגזרת, מה יוצר התנועה בזמן T עבור המערכת, צריך לדעת את כל ההיסטוריה. ולעשות אינטגרל על ההיסטוריה, אתה אומר, זה שורה אחת, ולהמשיך לפתור. אז זאת התוצאה, ועם זה אנחנו צריכים להתמודד, ותכף אנחנו... אפשר כמובן לפתור את זה בצורה נומרית, מדויקת. אנחנו נעשה קירוב, וזה הקירוב המשמעותי שנעשה, שמאפשר לטפל בזה אנליטית. אבל לפני זה בואו נתפקס עוד יותר טוב על מה אנחנו באמת רוצים. אנחנו פחות מעוניינים באמפליטודת ההסתברות למצוא את האלקטרון על המולקולה, אלא בהסתברות למצוא אותו על המולקולה. אז בעצם אנחנו מחפשים משוואה ל... לפרובביליטי, לערך מוחלט בריבוע של A0, בסדר? טוב, בואו נכתוב במפורש מה זה, d ל-dt של A0t כפול A0t צמוד. את זה אפשר לגזור כמו מכפלה, נכון? פעם זה יהיה נגזרת בזמן של A0 כפול A0 צמוד, ופעם זה יהיה הנגזרת של הצמוד כפול הפונקציה הלא צמודה. סכום שני האיברים האלה יהיה למעשה איבר ועוד הצמוד שלו. או בקיצור,
פעמיים, החלק הממשי של A0 טילד, אופה, דילגתי על משהו, אז תכף נשלים אותו, אבל אפשר לעשות את זה גם בשלב הזה, אז שני ריל A0T נקודה, A0T צמוד. אוקיי, אז זה משחק שאנחנו נצטרך לעשות כדי בסופו של דבר לעקוב אחרי הסתברות האכלוס של האתר המולקולרי. אבל לפני זה אנחנו צריכים עוד שלב לנוחיות. והשלב לנוחיות יהיה השלב הבא. זאת משוואת התנועה. מהאיבר הזה, יש פה... אוקיי, יש פה גם איבר שהוא לא אינטגרל. מהאיבר הזה אפשר להיפטר יחסית בקלות. כדי לפשט, יש פה רק פישוט טכני, כדי להיפטר מהאיבר הזה, אנחנו עוברים מה שנקרא להצגת האינטראקציה. שזה אומר, שוב, זה משהו טכני, אני לא אקדיש זמן בשבילו עכשיו, אלא הוא יהיה עוד תרגיל, תרגיל קטן. אנחנו נגדיר במקום A0T, אנחנו נתעניין בגודל הזה, A0T, ו-A0T יהיה פשוט A0T כפול פאזה, E ב-I, E0T חלקי H בר. למה זה לא... מה אכפת לי לעקוב אחרי 0T לדעתי במקום אחרי 0T? לא אכפת לי, כי הערך המוחלט בריבוע, שהוא בעצם הפרובביליטי, הוא זהה עבור שניהם. מסכימים? בכל זמן, לא משנה מה יהיה הזמן, כשנעלה בערך מוחלט בריבוע, הפקטור הזה נופל, ולכן... בין אם אני עובד עם A0T לדעתי ובין עם A0T, אני מתאר את הפרובביליטי, את ההסתברות, ממש לא אמפליטודת הסתברות, להיות על האתר המולקולרי. אז מה היתרון להגדיר את A0T לדע בכל זאת? היתרון הוא שהמשוואה נהיית טיפה יותר פשוטה. שוב, זה תרגיל, תרגיל מספר 5. אוקיי, אז תכלס זאת המשוואה שאנחנו רוצים לפתור. עד עכשיו הכל מדויק. כאמור, הערך מוחלט בריבוע של A0T לדעתי הוא מה שאנחנו רוצים לעקוב אחריו, האכלוס של הרמה, וזאת המשוואה שצריך לפתור, כאשר probability, בצורה דומה למה שעשינו קודם, אני פשוט הקדמתי שלב בטעות, אז הנגזרת של הפרובביליטי להיות באתר
היא כאמור פעמיים החלק הממשי של הנגזרת כפול הצמוד. הפעם עם טילדות. שכחתי טילדה עוד פעם. אוקיי. כן. עוד שלב טכני לחלוטין, וזהו, אנחנו פחות או יותר נסיים את הטכניקה. זה החלפת משתנה. נוח להחליף משתנה כאן. ל-T מינוס T פסיק נקרא טאו. אז dt פסיק זה מינוס d tau, אבל הגבולות מתהפכים, כלומר זה הופך להיות מ-t ל-0, המינוס והמינוס מתקזזים, ומה שישאר לנו רק זה שהארגומנט של 0 צילדה הופך להיות t מינוס tau. אז התוצאה אחרי החלפת המשתנה, שוב, מי שעייף מדי או משהו, זה דבר שאתם יכולים לבדוק אחר כך. החלפת משתנה. כן. כן, תודה. שם היה? שם גם לא היה, אז תתקנו גם פה. גם כאן. H בר, והוא עובר לכאן. אוקיי, אז אפשר להגיד שזה בעצם הסיכום של הדינמיקה הקוונטית המדויקת. ועכשיו אנחנו רוצים לקבל איזה אינסייט. השאלה הבסיסית היא, האם ומתי TP0 של T ל-DT שווה מתי אפשר להתייחס לזה כאל תהליך קצב, כמו שעשינו במודל הקינטי, שנתן לנו הרבה תוצאות אינטואיטיביות ויפות ורלוונטיות, אבל אנחנו עכשיו כאמור הולכים אחורה ומנסים להצדיק אותו. טוב, אז במדויק זה בטח לא נכון. אבל מתי זה כן נכון ואיזה קירוב צריך לעשות כדי שיהיה נכון? אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה בסדרה. קודם כל אנחנו נעשה את ההנחה, מה שנקרא הקירוב המרקובי. נראה מה המשמעות שלו, נראה למה הוא מוביל, מה התוצאה, ואחר כך נצדיק, נראה מתי מוצדק ומתי, ונגביל גם, נראה מתי לא מוצדק להניח את הקירוב המרקובי. אז עד פה הכל היה מדויק, ומפה אנחנו עושים את הקירוב המרקובי. אוקיי. בגדול אני אגיד את זה במכה אחת. תסתכלו על מה שיושב כאן. יש כאן פונקציה, סכום על L, מקדמים תלויים ב-L, אקספוננט שתלוי ב-L שמתנדנד עם הזמן. זאת איזושהי פונקציה של הזמן. של הזמן טאו. אחרי שעשינו החלפת משתנה, זה פונקציה של הזמן טאו. מה שאנחנו צריכים לעשות זה אינטגרל על טאו של הפונקציה הזאת בזמן טאו, כפול המקדם שלנו ב-T מינוס טאו.
מה שאנחנו הולכים להגיד, וזה ממש טכנית, מה שהקירוב המרקובי אומר, הפונקציה הזאת דואכת בזמנים, דואכת לאפס, מערך התחלתי לאפס, בזמנים שהם קצרים בהרבה, מהזמנים שבהם משתנה אמפליטודה של אכלוס A0. אני חוזר, הדבר הזה דואך לאפס הרבה יותר מהר מסקלת זמני השינוי ב-A0. אם זה נכון, בואו נזרום עם זה לרגע, אם זה נכון, אז למעשה, זה, אם האינטגרן דואך לאפס, האינטגרן מתכנס כמובן, וזה אומר שלתרומה של ההתכנסות של האינטגרל הזה, כל מה שיתרום, או מה שיתרום בעיקר, זה A0 בזמנים שמתאימים לטאו הולך לאפס. עכשיו, זה לא דבר של מה בכך, כי זה אומר שבעצם האינטגרל על ההיסטוריה לא כל כך רואה את ההיסטוריה. מספיק לנו A0 של T, לא כל כך צריך ללכת אחורה בזמן, כי המשקל של זמנים קודמים יורד דרמטית כשמתרחקים אחורה בזמן. זה מה שהקירוב הזה אומר, מבחינה מתמטית. ואז מה התוצאה של זה תהיה? התוצאה של זה תהיה שבעצם כל מה שחשוב כאן זה A0 בזמן T. A0 טילדה בזמן T. אני כבר מגיע לסוף. אם כל מה שחשוב כאן זה A0 בזמן T ונפטרנו מהאינטגרל, אז מה שיקבע את dp0 ל-dt זה בעצם... אוקיי, הנגזרת של A0 בזמן T תהיה פרופורציונית ל-A0 בזמן T, וכאן יש A0 בזמן T צמוד, ולמעשה הדבר הזה יהיה פרופורציוני ל-P0. במילים אחרות נקבל dp0 ל-dt פרופורציוני ל-P0, ולכן משוואת קצב. אנחנו נעשה את זה לאט, יותר מסודר, אבל אני רוצה כבר להראות לאן הולכים. אז... אחרי זה אנחנו נשאל את עצמנו למה, כמה, מתי ומתי לא, הדבר הזה באמת דורך לאפס על סקלת זמני השינוי של אמפליטודת המולקולה, האלקטרון במולקולה. אוקיי, אז אחרי שאמרנו את זה, בואו נעשה פה איזשהו ציור. סכמטי, זה הזמן, T. פה אנחנו נצייר שתי פונקציות. פונקציה אחת תהיה A0 טילדה. ואנחנו נניח ש-A0 משתנה בזמן. התחלנו מ-1 אגב, ב-T שווה 0, נכון? אמפליטודת ההסתברות למצוא את האלקטרון על המולקולה הייתה 1, ועכשיו יש איזושהי דינמיקה שאנחנו לא יודעים. מן הסתם זה יהיה פחות מ-1 ברוב הזמנים, אבל לא יודעים בדיוק. כאמור, אני אראה לכם סימולציות שבוע הבא, שנראה איך זה נראה באמת. אז זאת פונקציה אחת, והפונקציה השנייה תהיה F הזאת, הפונקציה של האינטגרנד. ולצורך העניין, נגיד שמעניין אותי ה-T המסוים הזה. אז אני אצייר עכשיו את F של טאו. F של טאו היא פונקציה, שוב, אני לא יודע מה הערכים שלה, לא כל כך משנה, בכוונה לא נעשה אותם אחד. האינטגרנד הוא F של טאו, שהולך, טאו הולך מ-0 עד, סליחה, טאו הולך מ-0 עד T, אבל מבחינת המקדם, מה שמעניין אותי להסתכל, תסתכלו פה, זה על T מינוס טאו. זאת אומרת, כשאני עושה את האינטגרל הזה, אני יכול לחשוב על זה באופן הבא, אני מתחיל מ-A0 של T, מ-0 טילדה של T, והולך אחורה בזמן עם טאו. ולכל זמן עבר נותן את המשקל של F. אבל F דואכת. לפחות ככה אנחנו מספרים לעצמנו. אז בעצם יש פה איזו פונקציה F של טאו, שדואכת אחורה בזמן. אם זמן הדעיכה שלה, בכל T 0, בכל זמן, אם זמן הדעיכה שלה קצר קצר ביחס לזמן של השינוי, במקדם, אז הקירוב המרקובי נכון. מה זה הקירוב המרקובי נכון? עכשיו בואו נחשום אותו במפורש. רק אני ארשום קודם את ה-assuming.
נניח ש F של טאו שמוגדר ככה, סכום על L פסי L פי 1 אחד בריבוע E במינוס I E L מינוס E 0 טאו חלקי H בר הולך לאפס עבור טאו קטן קטן מסקלת הזמנים שבה משתנה A0, כן? איך לכתוב את זה בצורה של סימבולית? אני ארשום את זה ככה. הולך לאפס מהר מ מהר מכל שינוי משמעותי באמפליטודה, ב-A0 טילדה. או ליתר דיוק, FST מינוס טאו. אוקיי, אם זה הולך לאפס מספיק מהר, אז האינטגרנט שלנו מתאפס מהר, ואז אפשר לעשות שני קירובים, או שני שינויים. A0 נקודה ככה. השינוי הראשון שאני רוצה לעשות זה להחליף כאן את הגבול העליון באינסוף. למה? אמרנו, האינטגרל הזה יתכנס בסביבות טאו אפס, על הסקאלה שמעניינת אותי של T, F של טאו כבר דוחקת מזמן. כלומר, האינטגרנד הולך לאפס, האינטגרל מתכנס הרבה לפני T. זה המשמעות של להגיד שזה דוחק מהר על סקאלת השינוי. אז בואו נחליף את T באינסוף. כן, אם האינטגרל יתכנס, מה אכפת לי? אז שינוי ראשון. אוקיי, פה אנחנו בעצם עושים את הקירוב. אז מה שהוא מקורב אני אשים ב כזה ריבוע. קירוב ראשון, זה אומר, הדבר הזה דועך, אפשר להחליף את הזמן הסופי באינסוף. עכשיו להעתיק את מה שיש כאן. די טאו. והדבר השני זה להניח שאת A טילדה אני מחשב רק ב-T. אפשר לעשות את זה מסודר. אז A טילדה של T. לא, אני בכל זאת, סליחה. זה יהיה דיטאו. כפול, בעצם המשמעות היא שאת A0 טילדה אני מוציא מחוץ לאינטגרל על טאו. אז זה השינוי השני. בקיצור, to make a long story short, מבלי קשר לכל הסיפורים שסיפרתי, הקירוב המרקובי פירושו לקחת את הביטוי המדויק הזה, ולעשות את שני השינויים שאמרתי. א', לקחת את הזמן לאינסוף, את הגבול העליון לאינסוף, וב' להוציא את A של T החוצה מהאינטגרל, מתוך הנחה שהתרומות שהן מחוץ לזמן T שואפות לאפס מהר. זה הקירוב המרקובי מבחינה מתמטית. זה הבערך הזה שיש. אם כל זה נכון, ושימו לב שזה תלוי בעיקר או רק במהירות הדעיכה של ה-F הזה, של האינטגרנד הזה. והוא כמובן תלוי באלקטרודה, דרך האנרגיות ופונקציית הגל, ואנחנו נצטרך לראות מה. אבל אם זה נכון, אז עכשיו מה המשוואה לפרובביליטי?
פעמיים החלק הממשי של A0 טילדה, שכחתי פה טילדה, חבר'ה, נכון? שימו לב, פה. אז A0 טילדה נקודה, A0 טילדה צמוד, שאת זה אני רוצה עכשיו לכתוב ככה, מינוס גמא בריבוע חלקי h בר בריבוע, אינטגרל מ-0 עד אינסוף, סכום על L, אני אשים פה סוגריים מרובעים רק כדי להדגיש. כפול, מה שנשאר זה A0, זה P. כי זה A0 טילדה של T בערך מוחלט בריבוע, שזה כמו A0 בלי הטילדה בערך מוחלט בריבוע, שזה פשוט הפרובביליטי. שימו לב, כאן אמנם אינטגרל, אבל עכשיו אינטגרל מסוים אם תרצו, או אינטגרל מתכנס, אינטגרל שנותן מספר. אינטגרל על D-Tau הוא, מכיוון שיש לו גבול עליון, מוגדר היטב, לא תלוי בזמן, הוא מספר. הדבר הזה נקרא לו K. ואכן קיבלנו ש-DP0T ל-DT שווה עד כדי מינוס, מינוס KP0T. זאת אומרת, כל התמונה הקינטית שבנינו בפעם הקודמת והסתמכנו עליה, רצנו את הקדימה, שמנו שתי אלקטרודות ומתח והכל, תלויה איפשהו בהנחת או בהצדקת הקירוב המרקובי הזה. שני הדברים האלה, שאפשר לקחת את האינטגרל אינסוף ולהוציא את ה-0 מהאינטגרל. אוקיי, אז מה שנעשה בשיעור הבא אחרי ההפסקה, אז אני אכנס קצת לקרביים של הקבוע הזה, בהנחה שהקירוב המרקובי עובד, ומה שנעשה בהמשך זה ננסה להצדיק אותו, כן. חסר h בר באקספוננט. תודה רבה. 100%. אכן כן. אוקיי, אז נצא להפסקה ונמשיך אחרי ההפסקה.